אנחנו פה רואים אמבטיה שעברה צביעה בהתזה. אני חזרתי 1,000 פעמים בכל הסרטונים שלי, אסור לצבוע בהתזה. ריבונו של עולם, נכנס מפה, יוצא מפה. הסברתי וחזרתי והסברתי וחזרתי, אסור לצבוע בהתזה כי זה מתקלף. רבותיי, אל תצבעו את האמבטיה, תשאירו אותה במצב הקיים, תעשו לי טובה. אתם לא רוצים לצבוע, אל תצבעו, כי אתם עושים יותר נזק. תסתכלו מה קורה בהתזה, תסתכלו, תראו איך זה מתקלף, כמו נייר. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? אנשים עוד מתגאים בזה? רבותיי, רבותיי, תראו, זה נהיה כמו נייר הצבע, לא שווה כלום, לא שווה גרוש. התזה זה הדבר הכי גרוע בעולם, יותר גרוע מהמוות. כנראה אתם נהנים מזה. רבותיי, אסור לעשות דבר כזה. זה הסרטון האחרון שאני מעלה ליוטיוב. אחרון. תודה.